קורה בשבוע הבא? ה-18 בפברואר. לא אומר לכם שום דבר התאריך הזה? אביתר, תברר מה יש ב-18. 18 בפברואר, 18 בפברואר. נולד תומאס אלווה אדיסון. בכלל, אני חושבת שנורא חשוב שתהיה רגישות במשפחה לתאריכים. אני רגישה לתות שדה, זה מספיק. אני מתכוונת שיש תאריכים שעוברים עליהם לסדר היום, בזמן שהתאריכים האלה מאוד מאוד חשובים לאנשים מסוימים במשפחה. ולדעתי אותם צריך לחגוג, אפילו שבעבר לא חגגו אותם, מפני שבעל המאורע לא דרש ולא התחנן וביקש כמו האחרים. מה העניין הזה עם תאריכים וחגיגות? את מתכננת איזה מסיבת הפתעה למישהו ואת לא רוצה לגלות? אני למישהו? להפך! להפך, להפך. להפך? מי זה הפך? אני מכירה אחד כזה? מתכננים מסיבת הפתעה להפך ולי לא מספרים שום דבר? טוב, בסדר, בסדר גמור. אני אמרתי מה שאמרתי, זרקתי רמז, מי שיקלוט, יקלוט. ומישהו אטום וחסר רגישות לגבי ה-18 לפברואר, שימשיך להיות אטום וחסר רגישות לגבי ה-18 בפברואר. אבל רק שתדעו לכם, שאם ה-18 לפברואר הוא לגביכם יום רגיל, אז גם יתר הימים במשפחה יהיו לגבי ימים רגילים. זהו, אני את שלי אמרתי. וכדאי שתפשפשו בזיכרונכם. שלום. צריך לפשפש. מה המצב רוח המשפחתי הזה? רגע, אולי היא מתכוונת מה